שלום שלום, צהריים טובים, מי שרון. אהלן, אורי. ראיתי שם את הכיתובית, כן, על המסך, בחירות 2022, לא יאומן כי יסופר. וואי וואי וואי, תראה, צלחנו שנה בלי. צלחנו שנה בלי. את ואני, מה שאנחנו כאן, יש כל זמן בחירות. זה לא הפסיק אבל. אתה אומר שזה אנחנו. בדיוק. בזכותנו, בגללנו. אני לוקח את האחריות עליי בעניין הזה. אבל זה היה קטע מדהים אתמול, כן? פתאום בערב הוטלה הפצצה, נכון? כולם בתוכניות, כולם הכל מעוגן, בשנייה אחת, הכל השתנה. הבעיה עם זה שהשיח הפוליטי הזה משתלט על הכל. על הכל, ואז לא מתעסקים בכל כך הרבה דברים אחרים. זה לא רק השיח, זה העשייה באיזשהו מקום נפסקת, לא? זה חלק מהבעיה. עשייה נפסקת בכנסת, כן? כל השאר אמור לפעול... אבל זה מאוד משמעותי, כן. כבר מזמן אין עשייה ממשית בכנסת. זה לא משהו חדש, תקופה ארוכה בלי. עשייה, יש חוקים, יש זה. אבל תראה, יאמר לטובתם של מי שאחר כך יקים את הממשלה, שהפעם יש להם תקציב עד סוף 23. זה נכון. מהבחינה הזאת הם מסודרים, הם לא צריכים עכשיו להתחיל להריץ את כל הדבר הזה. טוב, בוא נשמע קצת קולות מאתמול. כן, איך זה נשמע? זה היום הדרמטי. בוא נשמע. עומדים לפניכם היום ברגע לא קל, אבל מתוך הבנה שקיבלנו את ההחלטה הנכונה לישראל. אני רוצה להודות לשותפי, ראש הממשלה נפתלי בנט, על האחריות שהוא מגלה היום, על העובדה שהוא שם את המדינה לפני האינטרס האישי. אני חושב שהממשלה עשתה עבודה טובה מאוד במהלך השנה האחרונה. חבל שהמדינה צריכה להיגרר לבחירות. אני לא יושב עם מנסור עבאס, ואני לא ישבתי עם מנסור עבאס. אני לא אקים ממשלה שתלויה באחים המוסלמים ששוללים את קיומה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. כן, זה ממש עוד דפח הרב העניין של... ישבתי או לא ישבתי עם מנסור עבאס אחרי בנימין נתניהו. ורציתי להגיד לך, ועל העניין הזה, עוד מעט נגיד, ונראה, אתה יודע, העתיד יגיד לנו אם זה מה שיקרה או לא. אין ספק שהמסע ומתן, אין שום ספק שהמסע ומתן עם מנסור עבאס, אין בכלל שאלה. אין ספק שהוא שוחח עם מנסור עבאס, אוקיי, זה אין ספק בעניין הזה. רק נגיד שיערה שפירה נמצאת איתנו, שלום יערה. וגם יחד איתנו יאיר אטינגר, דבר קצת על הציון הדתי, קצת על החרדים, זה בהמשך, אבל לעבור לכנסת. שם נמצא זאב קם. שלום זאב. שלום חברים. מה קורה שם היום? תראו, האמת היא שבהשוואה להמולה שהייתה פה אתמול, אז יום שלישי זה כבר יום עם האפטר שוק, שאחרי יותר רגוע, בעיקר נערכים למחר ולשבוע הבא. כי מחר בעצם מתחיל הסיפור האמיתי עם החוק לפיזור הכנסת, שני חוקים למען האמת לפיזור הכנסת, גם של הקואליציה וגם של האופוזיציה. מחר הם יעברו בקריאה טרומית, אין ויכוחים או אין מרוץ לגייס אצבעות, כולם הולכים להצביע בעד, יש רוב מובטח. השאלה היא בעיקר לגבי הקצב, האם זה יסתיים מהר או קצת פחות מהר. להבנתנו זה לא יסתיים מחר, כי יש התנגדות מאוד חריפה של האופוזיציה, הם רוצים שרק ביום שני תהיה את ההצבעה בקריאה הראשונה, השנייה והשלישית המכריעה, ולמעשה לתת עוד צ'אנס להקמת ממשלה אחרת בכנסת הזו, בכל זאת אולי אם זה יכול לקרות, זה צריך טיפה כמה ימים של הדבר הזה. צריך להגיד, תאריך הבחירות עוד לא נקבע. למעשה, אם אתמול דיברנו על אוקטובר, סוף אוקטובר, זה לא יהיה באוקטובר, זה כבר די ברור שזה יהיה בנובמבר. השאלה מתי בנובמבר, תחילת, אמצע או סוף נובמבר, מי שיקבעו הם שניים, יהיה מסע ומתן בין נציג הקואליציה בועז טופורובסקי לנציג האופוזיציה יריב לוין, זה יקבע בין שניהם כנראה במהלך מחר, מחרתיים וסוף השבוע. ולא רוצה לבאס אתכם, כי הייתם מאוד אופטימיים בהתחלה, אמרתם, לפחות הפעם מובטח שיש תקציב עד סוף 2023, אז לא. עד 2022. עד סוף 2022, כלומר, בוודאות כמעט מוחלטת, 2023 תתחיל בלי תקציב, כי עד שמוקמת קואליציה, בחירות בנובמבר, עד שתוקם קואליציה, לא יהיה תקציב עד סוף 2022, מה שאומר שנחזור על הריטואל של תחילת שנה בלי תקציב אפקטיבי ותקף לאותה שנה. כן, מה הסיבה לתחייה הזאת, זאב? למה אתמול דובר על סוף אוקטובר? אז הסבירו לנו שזה בגלל החגים, זה צריך להיות ביום שלישי, אז כבר דיברו על 25 באוקטובר. למה עכשיו זה ברור שזה יהיה לפחות בנובמבר? יש שתי סיבות, האמת. קודם כל, הראשונה היא טכנית. ועדת הבחירות המרכזית צריכה זמן. היא לא רוצה בחירות צמוד מדי לחגים, אף אחד לא יכול להתארגן באופן אמיתי, ודאי לא ועדה כמו ועדת הבחירות. כשחגים צמודים לבחירות, הם צריכים איזשהו מרווח, רווח, בין סוף החגים לבין הבחירות עצמן. והדבר השני הוא שמה לעשות, בחירות או תאריך בחירות לא נקבע בכפייה. אתה לא יכול באמצעות רוב של אחד, נגיד של הקואליציה, לכפות על האופוזיציה תאריך שהיא לא רוצה. זה אמור לעשות בהסכמה בין הקואליציה, לפחות לרוב האופוזיציה, ובאופוזיציה והקואליציה
ככה מסתנכרנים על אזור נובמבר, עוד מתווכחים על מתי בנובמבר, אבל זה לפחות הכוונה או ההסכמה המסתמנת, לא אוקטובר, אלא נובמבר. תגיד, הצעות הפיזור של הקואליציה ושל האופוזיציה, כמה זה חריג שהן מוגשות, שתי הצעות פיזור כאלה מוגשות באותו יום, באותה ישיבת מליאה? כמעט תמיד זה ככה, אורי, אני חייב להגיד, כי כולם רבים על הקרדיט. מי פיזר? האם הקואליציה פירקה את עצמה או שהאופוזיציה הצליחה לפרק את הקואליציה? ולכן זה היה חשוב לקואליציה להראות, גם אנחנו הבאנו חוק משלנו, זה לא האופוזיציה גררה אותנו לתוך האירוע הזה, אלא זה קרה מתוך בחירה שלנו, ולכן זה ריטואל שתמיד חוזר על עצמו. בדרך כלל מצביעים על כמה הצעות חוק לפיזור, ואז אחרי זה, בקריאה הראשונה, מאחדים את כולם להצעה אחת מוסכמת, כאשר זה בעצם סוג של רצון לשלוט על התהליך, זה דבר שהוא די סטנדרטי פה בכנסת. תודה רבה זאב, אנחנו נחזור אליך בהמשך. יערה שפירה, מה הלוז? מה קורה מעכשיו? אוקיי, תעלה הצבעה, היא תאושר, נכון? אז לוז פחות או יותר דיברנו, בואי נעשה את זה אולי ברצף. מחר יתחילו בהליכי חקיקת חוק פיזור הכנסת. אם הקואליציה תצליח לשכנע, אם לא, אז קצת יידחה ביום שני פיזור סופי, שבוע הבא, יכול להיות שלישי, יכול להיות רביעי, אבל שבוע הבא בעיקרון הכנסת מתפזרת. אחר כך, הכל יגזר כמובן מתאריך הבחירות הסופי, זה כנראה משהו בתחילת נובמבר, ולפי זה הלוז אחורה, כלומר 45 ימים אחורה מזה תהיה ההגשה הסופית של הרשימות לכנסת. לפני כן צפויים לנו פריימריז, גם לליכוד, גם למרץ, גם לעבודה, יהיה מעניין, בליכוד זה גם פריימריז לרשות כנראה, והערכות הן שגולי אדלשטיין אולי יתמודד, במרץ הפעם החליטו, אין שריונים, לומדים את לקח רידא רינאוי זועבי, כולם הולכים לפריימריז, בעבודה גם, פותחים הכל מחדש, עושים רשימה מחדש, אין במפלגות האלה שום דבר שמשתמר, והשאלות שאנחנו תמיד שואלים בפתח מערכת בחירות, מי יתאחד עם מי, כשיש כל מיני על הפרק, נכון? מרץ עבודה, משותפת רע"מ, בנט סער, כל זה לפני הגשת הרשימות. כן. הגשת הרשימות, כן, כנראה באזור ספציפי. זה עדיין כן. מזכיר את מה שהיה לנו בעבר מבחינת ייחודים. כלומר, חוץ מבנט סער אולי, אבל הייחודים של עבודה ומרד זה משהו שאנחנו שומעים עליו בכל פעם. תמיד דובר עליו זה, לא קרה. כן, מה? כן. של מי? של בנט סער? לא, בנט סער. לא, של מרץ ועבודה. דובר על זה הרבה מאוד, גם המפלגות הערביות. דובר על זה והוא טרם קרה. כל הייחודים האלה שציינתי עכשיו ושזרקתי את השמות שלהם, הם לא משני מפה פוליטית. ייחוד אחד פוטנציאלי, בעל סיכויים נמוכים אבל מאוד מעניינים, בעיניי הוא בנט לפיד. אם יהיה דבר כזה, אחרי הנאומים המשותפים והפרגון ההדדי והאהבה והדיבור האידיאולוגי על אחדות ועל להפסיק את הפלגנות, מי שרצה לקרוא את זה כך אולי יכול היה. האם זה דבר שיש לו באמת התכנות? אנחנו יכולים לדמיין את כל התרחישים. לא, כי זה סוג כזה של ייחודים כבר קרה. אולי לא עם ימינה, אבל כן. הדיבור במרכז הוא על אולי ייחוד של המרכז עם אייזנקוט. משהו כמו גנץ, מפלגת סוג של כחול לבן 03. משהו שבו יהיה כל מי שנמצא ממש ממש במרכז. אבל שוב, אנחנו כל כך מקדימים את המאוחר בהקשרים האלה. זה ממשלת מעבר מאוד ארוכה, לפי המאוד מאוד ארוכה. יחסית כן, אגב. חצי שנה ודאית ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה, בהנחה שזה אכן מתרחש בשבוע. ויאיר לפיד ראש ממשלה זה כנראה מועיל לימין, כנראה מועיל לליכוד. קל מאוד לעשות קמפיין נגד יאיר לפיד ראש הממשלה. ולכן, אגב, בין היתר, אנחנו שומעות ושומעים גם את... תודה רבה לך. בבקשה. כן, ראיתי את המבט ותיקנתי מיד. התחלת קמפיינים גם מצד הליכוד שכבר מתמקדים ביאיר לפיד, ובמקביל, אני חושבת, שבליכוד מבינים שקשה להגיע ל-61, למרות העלייה בסקרים, ואנחנו רואים ניסיונות של גפני, של חלקים בליכוד, לחפש אולי ממשלה אחרת בכנסת הזאת. זאת השאלה, שאלת הממשלה אחרת. זה בכלל אפשרי? כמה זה אופציונלי? כמה זה רציני? הוא נמוך מאוד. נמוך מאוד. יודעים את זה גם מי שמתעסקים בזה, גם גפני שמקדם את הרעיון הזה יודע מצוין שהסיכון נמוך. למה זה נמוך מאוד? כי יש לא מעט חברי כנסת שהיו שמחים לסוג כזה של סידור, ואז הכנסת הזאת המשכת והם ממשיכים והכל בסדר. לא מעט בכלל חברי כנסת, כאלה שיודעים שהם כנראה ימצאו את עצמם בחוץ אם הכנסת הזאת מתפזרת. ואם זה, גדעון סער שולל את זה באופן מאוד נחרץ, בנט לא רוצה ללכת למהלך הזה, ומי
אם היית צריך לנחש, זה שפונים אליו כדי ש... גנץ. גנץ, נכון. גפני מנסה מאוד ללחוץ על גנץ, וגנץ כרגע עומד ומתמיד מאוד בסירובו להיענות לחיזורים האלה. אני חייבת להראות לך... אני לא צריך מנהיגים, אתה יכול לקחת בודדים מתוך המפלגות. אבל זה קשה במפלגות כאלה, בטח שזה יכול להיקשל, והם ידעו שהם לא ימצאו את עצמם ברשימה, זה מפלגות בלי פריימריז, גנץ בוחר אותם. אני רוצה להראות לך רגע על המסך ברשותכם את הדברים שכותב בוואטסאפ גנץ לחברי הרשימה שלו. כותב, חברים וחברות יקרים, בשעות ובימים הקרובים תגענה ואולי כבר הגיעו אליכם הצעות רבות לשיתוף פעולה כזה או אחר במטרה למנוע את פיזור הכנסת, או לחילופין מניעת כניסתו של שר החוץ ללשכת ראש הממשלה. בואו נעבור שקופית. אני מבקש בכל לשון של בקשה לא לשתף פעולה ולא לדון בתרחישי סרק כאלה או אחרים, ולהדוף כל הצעה שמגיעה אליכם. זה רק מלמד כמה הוא מודאג, נכון? אבל מצד שני חברי... מודאג. מצד שני חברי סיעתו הם די ממושמעים. כלומר, בדרך כלל הם הולכים יחד איתו. חברי סיעה בסיעות שאין בהן פריימריז, הם ככלל ממושמעים. כן, נכון בסיעתו של גנץ, זה נכון בסיעתו של יאיר לפיד. הוא כותב להם את זה והוא יודע למה. מגיעות הרבה הצעות לכיוון הזה של גנץ, מכיוון שהוא נראה לפחות על פני השטח כמי שמסוגל לכאורה לעשות מהלך כזה, והכל מוצא שם, הכל על השולחן, אבל... אבל ברגע שעוברת ההחלטה על פיזור הכנסת, זה יורד מהפרק, נכון? או לא? ברגע שההחלטה עוברת בקריאה השלישית, אין כנסת, יש בחירות. זה גיים אובר. טוב, אנחנו עוד מעט נמשיך לדבר, יוצאים להפסקה קצרה ומיד נמשיך. Hätten wir von den 10,0 Millionen Juden, dann wäre ich zufrieden. Und würde sagen, gut, wir haben ein Feind vernichtet. Ein Amartheit hat Farim, oder Amartheit. Ich habe förmlich die Bitte, man möge sehen, dass man die Tonbänder bekommt. Dorfer, Millionär, Epstein, dieser eine jüdische Rechtsanwalt, Kastner. מעל משפט אייכמן כל הזמן מרחפת דמותו של קסטנר. הפחד הגדול של גדעון האוזנר היה שלתוך המשפט הזה ייכנסו חשבונות שבין היהודים לבין עצמם. Did the Israeli government know the tapes existed? Why the people that had access to the tapes didn't tell the prosecutors that those tapes existed? אייכמן, ההקלטות האבודות, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני קיבלתי התקף חרדה, נפלתי, התמוטטתי. איב, בוא רגע. אי אפשר לנשום פה כבר. אנחנו חנוקים. אתה באזור מלחמה, יש מצב שהטיל הזה גם חותך אותי. זה בעיקר דופק חזק, סחרחורות, כאבי ראש. גוף שלי ככה רועד מעצבים. זה כבר סטרס. יכולים להגיד עלינו כחברה ישראלית כמעצמת סטרס? אנחנו באמת על פתיל קצר. סיר הלחץ הישראלי, סדרת כתבות של אלון שרביט, השבוע בחדשות הערב בכאן 11. השידורים במתכונת מיוחדת בחסות אקווניר, עכשיו גם בצבעי חוץ עמידים במיוחד לקרינת UV. אז מה הוחלט? נרלט. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף עוצר נשימה. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. חלית, נפצעת, המומחים שלנו רואים אותך. הנה חזרנו כדי לומר שלום לחבר הכנסת אופיר אקוניס, נמצא באולפן שלנו בתל אביב, ליכוד כמובן, שלום אדוני. שלום, שלום. מה שלומך? צהריים טובים. שלומי מצוין, רק נפגשנו ביום שישי לפנות ערב. בדיוק, רציתי להגיד לך מי היה מאמין שמאז ועד היום הכל השתנה. אני חייב להגיד לכם בהגינות, אני באמת רוצה להיות אגון איתכם. אני לא חשבתי שהקואליציה תגלגל הצעת חוק לפיזור הכנסת מטעמה, כאשר אני ישבתי על הכיסא הזה ביום שישי לקראת השעה 5:30 בערב. כן אמרתי לכם שאם נדע שיש לנו מחר, יום רביעי לפני הצהריים, את הרוב הנדרש, אז אנחנו נביא אותה ואנחנו באמת מתכוונים להביא אותה. אני אגיד לך משהו, גם בקואליציה, רובם לא ידעו שמתגלגלת הצעת חוק הזאת לפיזור הכנסת מטעם הקואליציה. ביום שישי, זה סיפור מדהים. אז,
שגלגל את זה. אל תרגיש רע עם ההרגשה שלך. לא, לא, אני לא מרגיש רע, אני אומר, אני פשוט מודה, כי אתה יודע, לפעמים פוליטיקאים אומרים, ידענו, הייתה לנו הרגשה. לא, אנחנו חשבנו אחרת, לכן מאוד התמקדנו בהצעה שלנו, יחד עם העובדה שלא ידענו עוד מה עומד לעשות ניר אורבך. אבל הנה היום, ועדת הכנסת מאשרת פטור מחובת הנחה, כלומר, מקצרת את כל התהליכים להצעות חוק דומות, זהות בעצם, מטעם הקואליציה. יכול להיות שהן יוצמדו מחר במליאת הכנסת, זה הליך פרלמנטרי ידוע, אבל מה שבטוח הוא שגם דברים שאמרתי אצלכם לפני חודשיים בערך, גם ביום שישי לפנות ערב, אחד מימי שישי לפנות ערב, זה שהממשלה הגיעה לסוף דרכה. כן, והקואליציה הגיעה לסוף דרכה. אז מה השלב הבא שלכם? פריימריז מתי יהיה? לא, בוא נתחיל עם הממשלה החלופית, שרון. יש עוד אופציה כזאת לממשלה החלופית בתוך הכנסת הקיימת הזאת? תראו, אני למדתי בחיי הפוליטיים 13 שנה כחבר כנסת ושר בממשלות ישראל, ו-25 שנה בתוך המערכת הפוליטית כדובר הליכוד ובמגוון תפקידים שבפוליטיקה הישראלית לעולם לא אומרים לעולם לא. אבל, אם אתם שואלים אותי כאן עכשיו, היום הזה, האם הסיכויים הם קרובים יותר להקמת ממשלה חלופית בכנסת ה-24, שזאת הכנסת המכהנת, או ליציאה לבחירות כלליות, אני יכול לאמר כאן שישראל בדרך לבחירות כלליות, ואני רוצה להוסיף soon as possible. Oh. האפשרות הזאת, הדברים שיערה מספרת, סליחה, עליהם, ואתם מדווחים עליהם מתוצאה מתדרוכים של אנשי קואליציה, זה לדחות עד לתחילת נובמבר או סוף אוקטובר, זה ארוך מדי, חייבים למצוא את הנוסחה לקיצור, משום שישראל לא יכולה לעמוד בכל כך הרבה חודשים של קמפיינים בעצם, של מערכת בחירות. טוב, הבנו שזאת תהיה החלטה שתהיה בהסכמה גם בין הקואליציה וגם לבין האופוזיציה. מתי אתם מתכוונים לצאת לפריימריז? תראי, אני שמח מאוד שיש אצלנו פריימריז, אני באמת שמח. אנחנו המפלגה הדמוקרטית היום הגדולה ביותר, כבר הרבה שנים, אבל בוודאי היום הגדולה ביותר בישראל. יש לנו 140 אלף מתפקדות ומתפקדים, זה מספר ענק. אני מעריך שבין 80 ל-90 אלף מהם גם יבואו להצביע בקלפיות, זה המון, והם יכריעו כיצד תראה רשימת הליכוד לכנסת הבאה, וגם מי הוא היושב ראש, בהנחה שמישהו יקרא תיגר, שאגב זה דבר לגיטימי לגמרי, להתמודד מול בנימין נתניהו. אני מודיע כאן שאני תומך בנתניהו, אני גם מאמר שהוא ינצח ברוב של בין 85% ל-90% על תפקיד יושב ראש הליכוד. אני מעריך, ולמיטב ידיעתי, וגם על סמך שיחות עם יושב ראש התנועה בנימין נתניהו, ראש הממשלה הבא, זה שאנחנו מביאים את זה בסוף יולי, אולי יום אחד לכאן, יום אחד לשם, על תחילת אוגוסט, אבל זאת מסגרת. אני רוצה לחזור אותך רגע לעניין של תאריך הבחירות עצמן, אתה אומר שסוג של, או אנחנו צפויים לסוג של לימות, לא הראשון ולא האחרון כמובן עם הקואליציה, אבל התאריכים בעייתיים, יש שם את העניין של החגים ודברים מהסוג הזה בסופו של דבר, מה התאריך המועדף עליכם? תראי, זה כמובן, אנחנו נהגנו בדרך כלל, כזכור לך אורי ולך שרון, בפיזור כנסת, כמעט תמיד עמדנו על קוצו של יוד, כלומר, על 90 יום מאז בעצם הקריאה השלישית. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני חושב שהכנסת הבאה, בהנחה שהיא תהיה יציבה, תהיה בקואליציה יציבה, ואני גם מקווה הסכמה רחבה, גם עם מי שתהיה נשיאות האופוזיציה, זה שינוי שיטת הממשל. תראו, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה. ישראל היא מדינה דמוקרטית מאוד, באמת. זה הערך העליון שלנו. לצד העובדה שאנחנו מדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, אבל גם דמוקרטיה חייבת שתהיה בה יציבות כזאת, שלא יהיו בחירות בתדירות כל כך גדולה. כמובן שעכשיו אנחנו רוצים בחירות מתוך הפוזיציה באופוזיציה, אבל הפוזיציה הבאה שלנו תהיה בקואליציה, ולא נרצה בחירות. מה שצריך, ואני אומר את זה כאן בצורה הכי ברורה, ישראל נדרשת לשידוד מערכות ולשינוי שיטת ממשל. ואחד מן הדברים, לטעמי, צריך להיות לא רק הורדת אחוז החסימה, אלא העלתו של אחוז החסימה. ועוד דבר אני רוצה להגיד לכם, קיצור תקופת הבחירות לחודשיים, כמו בבריטניה, כאשר ראש ממשלה, או ממשלה, לא בכנסת הזאת. לא יקרה. אבל להבא זה צריך לקרות, אין ספק. רק נזכיר בהקשר הזה, שהתחילת הגלגולים של הבחירות היה שבעצם אתם לא מילאתם את ההסכם שלכם עם גנץ, ולא העברתם את הממשל אליו. אבל בואו ניכנס לעוד. שני דברים, לא, אני את יכולה, אני אשיב לך, העלית את זה, אז אני אשיב לך. קודם כל, הממשלה הקודמת, שאני הייתי בה חבר, הייתה מאוד מורכבת. היא הושתתה על הסכם קואליציוני חסר תקדים של פריטטיות, ובטו על לוח הסדר היום בעצם של הממשלה. דברים שבעצם אי אפשר לקיים אותם. ואני אומר לכם כאן, אני אעמוד על זה, ככל שהדבר תלוי בי, בהסכמים הקואליציוניים
הבאים, שלא תהיה עוד ממשלה פריטטית, אלא אם ראש הממשלה נתניהו מקבל רוב מהציבור, שימו לב, אנחנו בדמוקרטיה, הוא מקבל רוב מהציבור להרכיב ממשלה, אז הוא צריך להיות ראש הממשלה לכל אורך הקדנציה. כן, אבל לא הצלחתם להרכיב ממשלה. לא הצלחתם להרכיב ממשלה. אתה יודע, זה לא... כן, אנחנו לגבי ה-61. זה לא מספיק שהוא יהיה עם המפלגה הגדולה ביותר. נכון, זה כבר הוכח, שלוש בחירות, כן. נכון, ולגבי ה-61, תראו, אני אומר לכם, אני באמת, אני היום, אני באתי לכאן, לאולפן הזה בתל אביב, מצפונה של ארצנו. פגשתי הרבה מאוד ישראלים, אני גם ממשיך, אגב, לעוד אירועים במהלך הערב, באזור השפלה והמרכז. התחלת כבר את הפריימריז, אה? לא, אני חייב להגיד לך, אני קשר עם הבוחרים שלי רציף. אני אומר לך כאיש שמתפקד לליכוד בעצמאות, בלי להיות חבר כנסת, אלא 30 שנה, אני בקשר רציף. אני מרגיש, אז אני מרגיש לשאלתה של שרון על ה-61, וזה נכון מה שהיא אומרת, נדרשים 61 קולות. הציבור הישראלי הוא באמת לבה מבעבעת, שלטעמי תתפרץ כוולקנו ביום הבחירות, וזה יהיה דבר שהוא, ואני מדבר על המחנה הלאומי שלו, יצא להצביע בבחירות הרביעיות. עכשיו, 300,000 הקולות האלה שהיו חסרים בבחירות הרביעיות יבואו ועליהם יתווספו עוד רבים. ולכן אני מעריך, שרון, שיהיו לנו ה-61. להערכתי, אני מסתכן כאן באימור, אני לא אוהב להמר על מספרים. אבל להערכתי הליכוד, אז תרשמו ותקליטו, אנחנו יכולים לסיים ב-38 מושבים, וביום בחירות שמאורגן היטב, גם ב-40 זה לא בלתי אפשרי, ולזה כמובן צריך להוסיף את הרוב. אני מניח שאם תדבר היום עם יאיר לפיד, אתה תשמע אופטימיות דומה. לא, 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 אורי, אין סיכוי שיאיר לפיד, אולי, אתה יודע, לגבי הבחירות, יוצא לבחירות, אתה משדר ביטחון, אין פה, זה בסדר, ככה צריך, אתה יוצא לבחירות, אתה משדר ביטחון. תראה, יאיר לפיד נקלע, הוא לא בטוח שהוא אפילו רוצה בזה. הוא יהיה ראש ממשלה ככל הנראה לשלושה או ארבעה חודשים, עד שתוקם הממשלה הבאה בראשותנו, בעזרת השם, אחרי הבחירות, אני מעריך בחודש נובמבר 2022. זה יפה שאתה מוריד לסימן השאלה. זאת אומרת, תוקם הממשלה בראשותנו. ויתרת על סימן השאלה. אני קודם כל... אתה צודק, לא צריך אף פעם לא להתבשם בסקרים, ולא, נכון. בוודאי לא לשתות אותם. אני מסכים עם האמירה הזאת, נדרשת עבודה קשה. אבל, ואת זה אני ממשיך מתוך השיחות שלי עם ציבור גדול מאוד שאני רואה, שרון דיברה על פריימריז, לא כולם מתפקדי ליכוד, שרון, אבל אני בהחלט רואה ציבור, וזה היתרון של חברות במפלגה דמוקרטית, שאתה נותן דין וחשבון לבוחריך. אני מרגיש את הלהט הגדול, את הרצון הגדול לבוא ולהצביע, להשתתף בבחירות ולהכריע אחת ולתמיד, או בוא נאמר כך, אחת לארבע שנים, לארבע שנים הקרובות. אדוני. וזה לטעמי מה שהולך להתרחש במערכת הפוליטית. בכל מקרה, אני מברך על העובדה שהממשלה הזאת הגיעה לסוף דרכה. אדוני, אנחנו רוצים להודות לך על הדברים. תודה רבה לכם. יהיה צפוף, יהיה צפוף גם לך בתקופה הקרובה. תהנה, תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב לכם. טוב, חבר הכנסת אקוניס הזכיר את הציבור הדתי, הציונות הדתית, שהרבה מהם לא הגיעו בכלל לבחירות האחרונות, לא הצביעו, יאיר אטינגר. בואו נדבר באמת על מה שקורה שם. הרבה מאוד שמחה בעקבות ההצהרה של אתמול. בחלקים, כן, בחלקים בוודאי המזוהים עם סמוטריץ', שזה סמוטריץ', או המתנגדים לבנט, שהם ציבור רחב מאוד. קודם כל, יש שאלה... אוקיי, הממשלה הגיעה לסוף דרכה, נפתלי בנט הגיע לסוף דרכו כראש ממשלה, אם הוא הגיע גם לסוף דרכו הפוליטית, הדבר הזה עוד לא ברור. הערפל עוד לא התפזר, אני מבין שיש עדיין התלבטויות אצלו, אצל בלשכת ראש הממשלה בסביבתו, ויכול להיות שימינה עוד תנסה להתמודד. זה לא גמור הסיפור. כימינה עצמאית. כימינה עצמאית, לא ברור מי יהיה הבייס, מי יהיה לאיזה קהל היא תפנה, אבל זה עוד לא ברור שהיא סיימה את דרכה. אני רוצה להראות לך קטע מתוך כתבה שאני עשיתי, צריך לומר, לפני שנה בדיוק, כן, כשבממשלה הזאת הייתה בדרך להקמה שלה, זה צולם בכפר עציון, ובוא נשמע את הקטע, תראה כמה הערכה הייתה שם לימינה ולנפתלי בנט. הנה. עמיתי פורט, הבן של חנן, מזכיר חיבוץ כפר עציון. כמה ילדים אתם? של אחים שלי. כן, משפחת פורט, כן? משפחת פורט, 11 ילדים. כן. אנחנו חמישה. מפוזרים. כן, מפוזרים. הוא בא כי חשוב לו שדעתו תשמע, ויודע שהיא מעוררת מחלוקת.
גנבו את הקול שלנו. אני לא מרגיש ככה, אני הצבעתי. אתה לא מרגיש. אני הצבעתי ימינה ואני... גנבו את הקול. רגע, אבל לא חשבתי שזה בדיוק יהיה הסנריו, אבל בתוך המציאות... וזה התפקיד של מנהיגות. זה התפקיד של מנהיגות, יש מציאות נתונה, תגיב אליה. תגיד לי, אתה פה, אתה חי בתוך האנשים פה. אנשים פה היו הולכים ל... רוב מצביעי ימינה לדעתי תומכים במהלך הזה. נפגשתי עם אנשי מרץ, ופתאום ראיתי שלפחות על הבסיס הזה של תפיסת העולם של החקלאות, וגם קצת של הכלכלה הסוציאל-דמוקרטית שלהם, יש מכנה משותף הרבה יותר רחב. ואמרתי לניצן הורוביץ, שזה די מפתיע אותי חלק מהדברים שאני שומע ממנו. שמדירים ציבור ענק, מצביעי הליכוד, והחרדים, שאין להם שום ייצוג ופה בממשלה הזאת. זה שהוא הולך עם אבס, אני חושב שיכול לצאת מזה ברכה גדולה. כן. והדבר הכי חשוב לדעתי, למנוע מערכת בחירות נוספת. האמת שמדהים לראות את זה. מדהים לראות. תראה, זה אמיתי פורט, הבן של חנן פורט, להזכיר ממייסדי גוש שמונים כמובן. ואתה שומע את הדברים האלה, אמרת זה לפני שנה, מאוד מעניין לשמוע את אותו עכשיו אגב. זהו, זה מאוד מעניין לחזור לאנשים האלה, לראות מה קורה, כי די ברור שהמחת הלכה לכיוון הרחק מנפתלי בנט, וכפר עציון, הקיבוץ הדתי באופן כללי, גם כך נטע יותר לכיוונים האלה של ימינה. כן, זה כפר עציון, צריך להגיד. ולא לציונות הדתית, ואני בטוח שגם שם, במעוזים שנחשבו יחסית ידידותיים לממשלה הזאת ולבנט, אני חושב שהמחוג הלך לכיוון... אבל למה המחוג הזה השתנה? כי בסופו של דבר, הפעולות של הממשלה הזאת, בתכלס, הן בכלל לא היו שמאל. כלומר, אם אתה רואה את מה שקורה עם איראן, ואם אתה רואה מה שקורה עכשיו בג'נין, ואם אתה רואה אפילו את מצעד הדגלים שהתקיים ולא התקיים בתקופה של נתניהו, אז כאילו הם כן נתנו את התשובות לציבור שלהם. הם נתנו את התשובות באופן חלקי, אבל את יודעת, הפוליטיקה שלנו היא מסתדרת באופן מחנאי מאוד. והמחנה ביבי והמחנה הלאומי יצר באמת איזשהו נרטיב מאוד חזק, שהמחנה הזה הוא המחנה הנגדי, שאינו נאמן לערכים האלה, וגם צריך להגיד עוד דבר... הנרטיב אמר תומך טרור. הנרטיב של תומך טרור. זה הצליח לצד הימני של נתניהו. אבל העניין שזה רק הנרטיב, זה לא מה שקרה בתכלס, זה הנרטיב שהם עושים. זה נכון, אבל נפתלי בנט צריך להגיד, לא נחזור לכל ההיסטוריה, אבל נפתלי בנט גם זנח הבטחות שלו. היה כאן איזשהו תהליך והידרדרות במורד, צריך להגיד עוד נושא אחד שעמד על סדר היום, והוא הנושא של דת ומדינה. וגם שם הנרטיב שהממשלה הזאת היא ממשלה שאינה טובה לזהות היהודית, או יוצאת נגד הזהות היהודית של הממשלה, ממש של המדינה, ממש כך, גם הוא תפס די חזק. למרות שהמהפכה שכהנא מנסה לייצר, היא מהפכה שהציונות הדתית תומכת בה. כן, נכון. אז הכל, חלקה, והכל בסופו של דבר זה מחנאות, זה סימונים ונרטיבים. זה בית ספר לתקשורת כל הממשלה הזאת. נכון, והנרטיב הזה תפס מאוד מאוד חזק. הלגיטימציה, צריך להגיד בשורה התחתונה, הלגיטימציה של נפתלי בנט, הוא איבד אותה. יש בחלקים נרחבים של הציבור הדתי, יש תיעוב כלפיו, יש חוסר הערכה כלפיו לכל הפחות, וזה תהליך שהלך וגבר. ולציבור החילוני, שיכול להיות ששם הוא כן מקבל נקודות, אז יש הרבה מאוד רבים על אותו מקום של המרכז הזה. וכאן צריך להגיד משהו, שרון, שהציבור שמעריך את נפתלי בנט, ברובו הגדול לא יצביע לו. בדיוק. וזאת הבעיה של נפתלי בנט. לא היה לו מחנה. בדיוק. לא שם, בטח לא בכנסת, לא הייתה לו קבוצה. ובוודאי כשאתה נושא מסרים מורכבים, אתה לא בונה מחנה שהוא קנאי אליך והוא נאמן לך ב-100%. זאת הבעיה הפוליטית של נפתלי בנט. עם כל זאת, אני אומר, בסופו של דבר, עדיין לא נפלה החלטה לבטל את ימינה. המהלך הזה עדיין לא קרה. מאוד יהיה מעניין לראות מה יקרה, האם נפתלי בנט ינסה בכל זאת, ואם הוא ינסה בכל זאת, למי הוא יפנה? האם הוא יפנה למרכז? האם הוא יפנה... אנחנו רק יום אחד אחרי הטלת הפצצה, יש לו עוד זמן. אני מנסה לחשוב מה היה קורה אם בתחילתו של המהלך הזה, יאיר לפיד היה ראש הממשלה הראשון ובנט אחריו. אני יודע שבנט לא היה מסכים לזה, שזה היה חלק מהדיל באירוע הזה, אבל מה היה קורה בסיטואציה הזאת? כן, יכול להיות שהוא לא היה עומד כך בקו האש, והיו כמה... כי הוא הבא עם מפלגה יחסית גדולה, כמה יש להם? 17-18 מנדטים, נכון? והחיים היו נראים איכשהו אחרת בסופו של דבר. ונפתלי בנט, בסדר, היה כאן באמת דינמיקה שהיא לא עבדה לטובתו, והוא איבד הרבה מהקרדיט שלו. טוב, בואו נדבר על מה שקורה במגזר החרדי. היה להם את הרב קניאבסקי, שאיחד את כולם, וכל זמן דיברו שזה באמת היה הכוח הכי חזק שלו.
החרדים עכשיו התפצלו, או שהם ממשיכים ללכת כגוש אחד יחד עם, עם הימין? טוב, אז בסך הכל, במפלגות החרדיות יש יציבות, בניגוד להרבה מאוד מפלגות במפה, על המפה הפוליטית, יש יציבות, יש את ש"ס, יש את יהדות התורה, בסך הכל שקט שם, אין שם מרידות, אין שם תנזימים, בסופו של דבר יש משמעת, יש מפלגות. אבל עדיין, ועדיין יש תהליכים מאוד מעניינים, כמה דברים מאוד מעניינים, לשים אליהם לב בחודשים הקרובים. קודם כל, ציינת, הרב קניבסקי איננו, זה אנחנו מדברים בעיקר על מה שקשור לדגל התורה, לזרוע הליטאית בתוך השותפות הזאת יהדות התורה, ויש את הרב גרשון אדלשטיין. הרב גרשון אדלשטיין הולך להיחשף אל הציבור הרחב, אבל קודם כל אל הציבור החרדי. ישימו אותו בפרונט, זה יהיה מאוד מעניין. אדם בגיל 98 מגיע, יגיע, השאלה אם הוא יגיע, איזה מין הנהגות, אילו מין החלטות, יש כמה... כמה קווים שצריך לקבוע, למשל, שאלת הנאמנות לגוש נתניהו. החרדים בסופו של דבר הם ברזל יצוק בגוש נתניהו, אבל באיזה מחיר? האם אסטרטגית הם שם בכל מחיר? הם לא תמיד היו שם, כן? זה משהו שהתפתח בשנה האחרונה. נכון, אנחנו שומעים כבר היום. ב-2009 ביבי קיבל, נתניהו, סליחה, כן, קיבל החלטה ללכת עם החרדים כתפיסה, כדרך. שותפים טבעיים. טבעיים, וזהו. ומאז זה מיתור? צריך להגיד גם שאולמרט עוד לפניו, עוד לפני ביבי, עוד לפני נתניהו. גם היה את אולמרט, גם הוא כבר... לא, נתניהו עוד לפני אולמרט. נתניהו הראשון. כן. נכון, אבל אצל אולמרט זה כבר ממש, כבר חברים בקבינט הביטחוני, ושותפים טבעיים. עכשיו, זו שאלה מעניינת, עד כמה ילכו חזק עם נתניהו? אנחנו כבר שמענו היום את מקלב אומר, אנחנו לא פוסלים את בני גנץ, יש איזה רינונים כאלה, איזה ניסיונות כבר עוד לפני יום שני הקרוב לייצר איזשהו אבל מהלך. אבל יש גם תהליך שגם בתוך הציבור החרדי הופכים להיות יותר ימנים, כלומר בן גביר מאותת לאותו ציבור. בדיוק, וזה התהליך, אחת השאלות הכי מעניינות שיהיו בחודשים האחרונים, מה יקרה עם בן גביר בציבור החרדי? האם הצעירים החרדים ילכו לכיוון של בן גביר? זה מטריד, זה מטריד את ההנהגה החרדית מאוד, ובואו נראה רגע סינק שנוגע לסיפור הזה. הרב הראשי, כן. כן. הנה. כולם מסרו את הכסף להר הבית. הם מתעקשים. אני דיברתי עם כמה אחדים. נכנסים להר הבית. יש אחד, קוראים לו בן גביר. נכנס להר הבית, חבר יש גלה. איזה חילול השם. להצק נגד כל גדולי ישראל האמיתיים. מייחש לי גם כן רב. תשים לב, חשוב רגע אחת, אבל זה אלו כמו הרב שלך או כמו כל הרבנים האלו, זה כל גדולי הרבנים, זה עשרות עשרות רבנים. כן, יש אחד קוראים לו בן גביר. כן, יש כאן תהליך כל כך... אבל, הוא אמר. יש כאן תהליך כל כך מעניין, אנחנו ראינו את זה עכשיו, ראינו את זה כבר ביתד נאמן, גם אצל הליטאים, ועכשיו אצל הרב הראשי, שיותר מזוהה כמובן עם ש"ס, וללכת על הראש של בן גביר. וזאת שאלה עד כמה זה יקרה, עד כמה הקו הזה יימשך, האם הרב אדלשטיין גם הוא יתקוף את בן גביר, או לפחות, אני לא חושב שהוא יתקוף אותו, אבל אני חושב שהוא ינסה לפנות אל הצעירים החרדים. אבל זה מעניין שהתקיפה הזאת, עוד לפני בכלל שדיברו על פיזור הכנסת. והוא מדבר לכאורה נקודתית על הר הבית כאן. נכון, נכון. כי זה עניין מהותי. כי זה עניין דתי. כן. יש כאן עניין דתי, יש כאן מסורת של פסיקה, שהייתה קונסנזוס בציבור האורתודוקסי בכלל, ממש מימין לשמאל, עד לפני כמה שנים. כן, פתאום זה נפרץ. חלק מהציונות הדתית הלך לכיוון של הר הבית, והמחאה החרדית הולכת על עניין דתי. וזאת תהיה שאלה עד כמה זה יתפוס מקום במערכת הבחירות, חוץ מעוד כל מיני עניינים שקשורים לזהות היהודית, חוק הכשרות, והסיפור של הפלאפונים הכשרים, ולימודי הליבה. כל הנושאים האלה יאכלסו את סדר היום החרדי בחודשים הקרובים. תודה לך. אתה התחלת בזה שהכל שקט, שהם רגוע. זה כשזה שקט. תודה, תודה. תודה על השיחה המעניינת. טוב, הפסקה קצרה. כן, הפסקה ונמשיך. והשמירה של הדמוקרטיה על... יש פה מרחק כסי. אתה באמת לא שם לב שאתה משחק באש? אתה גורר אותה למטה. אתה אחראי אם חסך לי למשהו רע יקרה לה. מנייק, עונה חדשה. חמישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. איזיק הברשיל. הפסקתי להאמין בדרך של הפשע. לפשע לחזור, אין סיכוי שאני אחזור. זה לא משנה באיזה צורה. יצחק אברג'יל, ראש ארגון הפשע הגדול בישראל. חביב.
פרישה, והם יודעים שאני חף מפרישה, ואני לך בעל. לפעמים זה מספיק שבן אדם יודע יותר מדי בשביל לא להישאר בעולם הזה. תיק 512, סדרה בשלושה חלקים, שלישי הבא. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. השידורים במתכונת מיוחדת בחסות. חלית, נפצעת, המומחים שלנו רואים אותך. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף, עוצר נשימה. מה זה? כמה יש לך שם? 25 גרם. חדש, דנונה פרו עם 25 גרם חלבון. בגיל שלנו, חופש ועצמאות זה עושר. קלואית אפיקים, כוכבי 99-01. עכשיו למפלגות הערביות, תקשיבי, אני אמרתי, זה דרבי במגזר הערבי, ושם זה טעון שזה חבל לזמן, רם נגד המשותפת ולהפך. בדיוק. ולהפך. טוב, רן זינגר, המומחה הגדול שלנו. שלום רן. ערב טוב. אהלן. הניסוי נכשל? תלוי את מי שואלים. תלוי את מי שואלים, ולאיזה כיוון מפנים את השאלה, ומה, איזה סעיף בניסוי נכשל. כי ההשתתפות של רע"מ, כלומר של מפלגה ערבית, לא של שרים ערבים, לא של אינדיבידואלים ערבים, אלא של מפלגה ערבית בישראל, בקואליציה הישראלית, כלומר ברשות המבצעת, היא אירוע חסר תקדים. וכאן נשאלות הרבה מאוד שאלות, שחלק מהתשובות לשאלות האלה, עלולות לסלול את התשובות, או עשויות לסלול את, את התשובות לשאלה, מה הולך לקרות בבחירות הבאות, עוד לפני בכלל אורי ושרון, עוד לפני בכלל שמדברים על אם כן תהיה שוב מפלגה ערבית בקואליציה או לא תהיה, שאלה גדולה, אם אכן הולכים לבחירות, מה קורה לגבי אחוזי הצבעה או שיעורי הצבעה? רגע, רגע, לפני אחוזי הצבעה, השאלה הגדולה לדעתי זה האם מנסור עבאס במהלך הזה התחזק או נחלש? או, זאת השאלה הגדולה, ולא סתם מדבר על שיעורי הצבעה. כי תשמע, אם אכן יוכל מנסור עבאס להתייצב בקמפיין בזמן הקרוב של המפלגה שלו, ולומר, תראו, הנה הקבלות, יש לי קבלות. אני ישבתי בקואליציה, אני פתחתי ברזים, אני ישבתי בצמתים של קבלת החלטות, אני התחלתי להעביר לכם תקציבים שלא עברו לרשויות הערביות מעולם. הישיבה שלנו, של מפלגה הערבית בקואליציה, שינתה הכל. אם הוא יראה שיש לו קבלות כאלה בידיים, והציבור שלו ישתכנע שהקבלות האלה אמיתיות, אז אנחנו נראה שני דברים. אם הציבור ישתכנע, כי הוא אומר את זה הרי כל הזמן, זה לא משהו שיגיד רק בקמפיין, הוא כל הזמן אומר, הנה, אני מצליח ליצור שינוי בציבור שלי. השאלה אם הציבור ישתכנע. לא, זה לא פשוט, זה הולך לכסף, נכון, ערן? זה פשוט הולך לכסף. אני שמעתי את חבר הכנסת טיבי, כמובן הרשימה המשותפת, סופר לו את כל ההבטחות שהבטיחו. הוא אומר, קיבלת ינים, קיבלת דולרים, קיבלת כל מה שאתה רוצה, בשורה התחתונה הרי לא קיבלת כלום. אין שום דבר באופן מעשי. או, אז אם אתה שואל את טיבי, טיבי, תראה, כל מה שהבאס יגיד לבן, טיבי ואיימן עוד יגידו שחור. יגידו יום, הוא יגיד לילה. זה, ככה זה עובד. הם המתחרים שלו. אם אתה שואל את הרשימה המשותפת, מנסור עבאס בגד בעקרונות. הוא הניח את כל הסיפור הפלסטיני בצד. הוא היה מוכן לוותר על שאלת פלסטין כדי לסדר עניינים אחרים של, לדידם של אחמד טיבי ושל איימן עוד, לא צריך לטפל בהם עכשיו, כי קודם כל העניין הפלסטיני חשוב. הכיבוש חשוב. מה שישראל עושה בשטחים חשוב. עזה חשובה. ובא מנסור עבאס ואמר, אלה גם נושאים חשובים, אבל בראש ובראשונה, החשמל חשוב, הכרה היישובים הלא מוכרים, התקציבים למועצות המקומיות. עכשיו, יבוא אחמד טיבי ויגיד, איזה חשמל? העברת את חוק החשמל ותראה כמה זמן לוקח לנו לחבר חשמל. אבל, וזאת הנקודה המעניינת. עזבו שנייה את אחמד טיבי ואת איימן עודה. דברו עם ראשי יישובים ערבים, ראשי מועצות ערביות. הם מספרים בשבועות האחרונים, הם אומרים שמתחילים להרגיש שינוי. הם אומרים שהישיבה עשתה את שלה, הישיבה של רע"מ עשתה את שלה. והם לא אומרים כי הם מצביעי רע"מ, הם לא נמנים על רע"מ. הם אומרים, העובדה שמנסור עבאס דאג לנו ואנחנו בכלל לא נמנים על המחנה שלנו, מלמד שהוא מוכן, שקרה פה איזשהו שינוי שאולי, שימו לב לביטוי שמשתמשים בו, יפתח לנו את התיאבון. ברגע שערבי, מפלגה ערבית, ישבה ושינתה את הברזים האלה, יכול להיות שזה יגרום לערבים בבחירות הקרובות לשנות את ההתנהלות שלנו ויגידו, רגע, רגע, רגע. זה יתבטא בקולות. מה שאתה מתאר עכשיו, האמירות האלה של ראשי מועצות ערבים במקומות כאלה ואחרים, יתבטא בקולות, התמיכה הזאת במנסור עבאס. גם באחוז הצבעה גבוה יותר. אתם יודעים למי ניתנה הנבואה. אני לא רוצה בכלל להתנבא, ואני יודע בדיוק לאן הדברים האלה מובילים. אני כן יודע שהכל תלוי באיך יציגו את זה לציבור. אם מנסור עבאס
יציג את מה שיש לו בידיים כקבלה, והציבור שלו ישתכנע שאלה קבלות אמיתיות, ושבאמת משהו ישתנה, ושזה לא רק שהוא ישכנע, אלא ראשי המועצות ישכנעו, כלומר, מנהיגים ערבים אחרים ישכנעו, יכול להיות שכן. אבל זה ידיעה, אתה יודע איך יציגו את זה, אתה יודע איך צד אחד יציג את זה, ואתה יודע איך צד אחר יציג את זה, זה ברור, הנה, אתה אומר את זה עכשיו. השאלה באמת, מה אתה חש מהציבור עצמו? אתה אומר, ראשי מועצות כבר מתחילים להגיד, וואלה, משהו משתנה פה, מתחילים להרגיש את הכספים, ומשהו קורה. השאלה, תראו, כמה זה באמת ישכנע את הציבור בסופו של דבר? הבחנה, אז בוא נעשה הבחנה בין מה שמנסור עבאס הבטיח שייתן, ונתן או לא נתן, לבין התחושה הכללית בציבור הערבי. התחושה הכללית בציבור הערבי ששום דבר לא השתנה, שמעולם לא קרה שום דבר, ואירועי מאי, ואירועי מאי וחוק הלאום רק הפכו את העניין הזה למדורדר יותר וקשה יותר לערבים בישראל, מצד אחד. מצד שני, מנסור עבאס אמר, בואו נסתום את האף בכל האירועים האלה, נכון. ונתקדם כדי לתת לציבור הערבי את האופק שלו. אם הציבור הערבי ישתכנע בקמפיינים הקרובים שהאופק הזה אכן ניתן, אנחנו נראה שינוי גם באחוזי הצבעה וגם בסיכויים של מפלגה ערבית לשוב ולשבת בתוך קואליציה של הממשלה בישראל. אוקיי, רן, תודה רבה לך. תודה רבה, זאת אומרת. עכשיו נאמר שלום לשר נחמן שי, כאן איתנו באולפן. ערב טוב. עד אוקטובר, פלוס, נכון, מסע ומתן, פחות או יותר. מה, אתה סופר לי? סופר ודאי. יש לי זמן חסד, יש גרייס פיריוד כזאת, אתה יודע, אחרי שהכל מתפרק. אני בטוח שגם אתה סופר לעצמך. אנחנו באים עכשיו ממקום אופטימי, אנחנו רוצים לחשוב ולהאמין שהמפלגה של... אנחנו זה מפלגת העבודה. כן, אוקיי. אנחנו, זהו, המערכת הזאת קרסה, חבל, עצוב, יש הרבה מה להגיד, אבל מיד צריך להסתכל קדימה, יש לנו מפלגה, עבודה, אנחנו מאמינים בעתיד שלה, מרב הולכת להיות יושב ראש המפלגה, אני אתמוך בה, יהיו פריימריז, גם ליושב ראש, גם לחברי הרשימה העתידית. אתה תרוץ לפריימריז דרך אגב? אני ארוץ, בטח. רץ. אבל לפני שרצים קדימה, אתה לא מרגיש פספוס אדיר? כן, לגמרי, שרון. כי באמת היה פה משהו יוצא דופן, הייתה מפלגה ערבית, היה ימין ושמאל, היו תשע נשים שרות, היו תשע נשים, היו 11 מנכ"ליות, יש יועצת משפטית לממשלה, עשינו סגירת פערים בחברה הישראלית בשנה, מה שלא עשו פה ב-20 שנה. הייתם צריכים קצת מהחרדים, הכל היה מסתכל. רוב המינויים שהבאנו היו מינויים של נשים. תסתכלו על שולחן הממשלה, איסאווי פריג', תמנו, שטה, ניצן, קרין, כל אחד מייצג איזו קבוצה אחרת בציבור הישראלי. אבל בשורה התחתונה זה התפוצץ? למה זה התפוצץ? התפוצץ, אולי התעוזה הייתה גבוהה מדי, ואני אומר לכם, המסע שאני עומד לערוך, תסתכלו על הסוליות של הנעליים שלי, הם עוד מעט ישחקו. המסע הזה של פריימריז, מסתכלים בעיניים של הבוחרים, כמו שמסתכל בעיניים הכחולות שלך עכשיו, ואני מבקש אמון ממך, את זה לא שוכחים אחר כך. כשיושבים בכנסת או בממשלה, אני תמיד זוכר מי הוא איש... אבל למה שיתנו לכם אמון? אם רואים שכבר הגעתם לנקודה הזאת, כבר הרכבתם ממשלה, אני אומר שחברי כנסת, מי הם נשרו? עכשיו, נשרו במפלגות שהמסע לא היה מסע של פריימריז, אפילו לא מפלגות אדוקות מבחינת המנהיגות שלהם, שזה אלטרנטיבה, אם כי אני פחות מעודד אותה. נפלו ממפלגות שמתנהלות ככה במין רווחה, מביאים שחקנים מבחוץ, שחקנים לא בודקים אותם, לא מסתכלים מי הם ומה הם, בסוף הכל נופל. רגע, יערה רוצה לשאול אותך. חוסר אחריות. יערה. אולי היה צריך להילחם עד הסוף, למצות את הניסיון בכל זאת להעביר את חוק יהודה ושומרון. מהר קצת. אני מניח שהוא יודע יותר ממה שאת ואני יודעים. כנראה היו לו אינדיקציות שזה לא יעבור בשום אופן. ואז הוא אמר משהו שכולנו אומרים בשלב מסוים בחיים. אם זה כבר קורה, עדיף שאני אוביל את זה, אני אזום, אני אהיה הגורם שישאר בהיסטוריה, כמי שהחליט לפרס זה. לא הייתה מידה של ייאוש בצורה שהוא דיבר אתמול, נשבר קצת... אני חושב שהוא היה עצוב. תחושה מאוד קשה. ובצדק, הייתה לנו שנה מופלאה. אני אומר את זה בכנות. אני ישבתי שבעה אחרי שבעה, אני לא החמצתי אולי פעם או פעמיים. לא, כי אם תשאל את הצד השני, זה הממשלה הכי נורא בהיסטוריה. היא לא הייתה הכי נורא, אני לא מוכן לקבל את זה. אני לא מוכן שיהיו חברי כנסת כן. לגיטימיים במדינת ישראל, במקרה ערבים, ערבים ישראלים, ושיקראו להם מהבוקר עד ערב תומכי טרור. זה היה, זאת אותה מכונת תעמולה, הסתה, שנאה שעבדה פה... אבל הניסוי לא נכשל, אפשר שותפות עם מפלגה ערבית בקואליציה? אני אשמח להיות בקואליציה עתידית עם מפלגה ערבית, מפני שהניסיון הזה, אחד מתוך חמישה מאיתנו, חברים וחברות, הוא ערבי ישראלי. כן. ואנחנו רצינו והאמנו שאפשר לחיות ביחד בתוך העולם הפוליטי. נכון? או לא צוגיות. זה לא רק ערבים ויהודים, זה גם ימין ושמאל בתוך הממשלה הזאת. בוודאי, ימין ושמאל זה ניסיון לא פחות מרתק. כן. ומצאנו את עצמנו ב-90% מהסוגיות ביחד. עלו נושאים.
מסתבר שזה לא רק... זה צמוד מדי. צמוד מדי, מבחינת קשה מאוד להחזיק. האמת, חשבנו שאפשר לוותר על הסוגיה הלאומית, נגיד, ישראלים, פלסטינאים וזה, זה לא נגמר שם. יש הרבה עניינים, גם פנימיים, שנוגעים לאותה מחלוקת לאומית בינינו לבין הערבים. צריך להודות בזה, זה לא פשוט. לא הייתי רוצה להיות תלוי במפלגה הערבית. תנסו להעביר את חוק הנאשם? לא נצליח. אני לא חושב שאפשר לעשות עכשיו שום דבר בכנסת, היא קפאה במקומה. זה כבר כמה שבועות שאנחנו רואים את זה, ששום דבר אי אפשר לעשות. פספסתם שלא העברתם, או שלא ניסיתם להעביר את זה? היינו חייבים להעביר את זה. כן. זה הייתה צריכה להיות חלק מהמורשת שלנו. לא רק לעצמנו, גם לעם ישראל. מועמד לא יכול להיות לראש ממשלה שהוא נאשם בהשמות... טעות של בנט, הסיפור הזה? בנט בעניין שלא הלך מספיק רחוק, כן. אני חושב שהוא היה צריך לכפות את זה. היה לו הסכמה בתוך הקואליציה, אני יודע ששקד, איילת שקד התנגדה, אוקיי, זה לא מספיק, היינו צריכים ללכת קדימה, היו דברים שהיינו צריכים לעשות, לא עשינו, אז בסדר, אפשר לראות את החצי הריק של הכוס, ואפשר לראות את החצי המלא, אני רוצה לראות את הכוס המלאה, אני אומר, בהיסטוריה של מדינת ישראל, זה לא אפיזודה, זה פרק שובר תקרות. מה הדבר שאתה הכי מכה על חטא היום, כשאתה יודע שאתם מתפרקים? אני אומר שאני מסתכל קודם כל בגאווה על העבודה. העבודה הייתה הילד הטוב בכיתה הזאת. חטפנו פה ושם, אבל היינו ילדים טובים. מרב צריך לתת לה אשרה, היא עשתה את העבודה. כולנו הצבענו בכל ההצבעות, כולל אבתיסאם מראענה, מה לא אמרו עליה לפני הבחירות, עברה במבחן. מה לא עשינו? אולי לא השגחנו שמתחילים השברים הקטנים האלה, אולי לא פיקחנו מספיק טוב לטפח את אותם שוליים חלשים שלנו, גם מימין וגם משמאל, בעיקר אצל בנט במפלגה, צריך להגיד. שליש מהמפלגה, למעלה משליש מהמפלגה שלא עזב אותו. זה גם רבע אצל מנסור עבאס. נכון. היה רקורד, אצל בנט היה רקורד, אתה זוכר את אלי אוחנה, אתה זוכר את אלונה ברקה, תמיד מעולם הכדורגל איכשהו. נכון. זה לא עבד, זה לא עבד. אי אפשר להביא סתם אנשים, סליחה על הביטוי, לשים אותם בתוך הכנסת ולהגיד להם, תתחילו לעבוד. זה לא עובד. יש איזה מסלול שצריך לעבור אותו לפני שנכנסים פנימה. משפט אחרון, הבחירות, סוף אוקטובר, זה... אני לא יודע את התאריך, הם ינסו, תראה, אנחנו... הם מנסים להקדים. אנחנו עם הפריימריז דפוקים. לא, יש לי קיץ. למי אני אתלפן באוגוסט ושכנע אותו להתנדב בקמפיין שלי? הוא יגיד, שמע, אנחנו... רגע, הקמפיין אבל רק שלכם או יחד עם מרץ? רק שלנו, אנחנו לא הולכים אף אחד. החלטנו, זהו, סופי. דיברנו על זה אתמול, הייתה לנו ישיבת סיעה, הולכים לבד, עבודה הולכת לבד. הנה, כותרת, אין איחוד. מרץ עבודה, עבודה הולכת לבד. שמנו. ונביא לנו. נביא מפה, נביא משם, נביא קולות. השבעה זה רק קו ההתחלה שלנו. תודה נחמן שי. תודה רבה לך. תודה לכם. ערב טוב. טוב, אנחנו מסיימים את החלק שלנו, מיד אחרינו מאיה רכלין, אבל בינתיים אנחנו חוזרים אליך. זה קו הכנסת. כן, חברים, אתם דיברתם בסוף הדברים שלכם עם השר, סליחה, נחמן שי, על מה שקרוי חוק נתניהו, חוק הנאשם, אותו חוק שאמור למנוע ממועמד עם כתבי אישום לכהן כראש ממשלה. יהיה פה ניסיון, אם כי אני צריך להגיד שבכנותו הרבה, הודה נחמן שי שזה סיכוי לא גבוה, הסיכוי להעביר את החוק הזה באיזשהו מהלך בזק לפני הפיזור של הכנסת והאישור של החוק לפיזור הכנסת, זה קשה, אם כי יש פה רצון של לא מעט מפלגות כן לנסות להתניע מהלך מהסוג הזה, גם מפלגת העבודה של נחמן שי, גם מרץ, גם ברשימה המשותפת, גם ישראל ביתנו, והם יעשו ניסיון. אחד הדברים שעליהם אגב דיברו היום, מי שנכח פה עם הכנסת, בשיחות הסגורות, בישיבות השיאה, בהתייעצויות, זה איך עושים את זה עכשיו במהלך בזק, זה יהיה לא פשוט, להערכתי זה לא יצליח, כי צריך לזכור, חוק נתניהו זה שינוי של חוק יסוד, הוא גם מצריך רוב מיוחד של 61, והוא גם מצריך בעיקר דיון עומק. אי אפשר לעשות צחוק מחוקי יסוד ולהעביר אותם באיזשהו הליך בזק בלי דיון משמעותי. זה גם יאותגר בבגץ, אם דבר כזה אכן יקרה, וסביר להניח שבגץ לא יסכים לקבל מהלך של שינוי כל כך דרמטי ומהותי בהליך חפוז ועם דיון לא רציני בדרך, ולכן הסיכוי לא גבוה, אבל ניסיון בהחלט יהיה. יהיה מאוד מעניין לשמוע מה חושב יושב ראש הכנסת, מיקי לוי, שבדרך כלל דואג ומקפיד על כבודה של הכנסת. האם הוא יסכים למהלך בזק מהסוג הזה של חוק נתניהו, שהוא שינוי של חוק יסוד בתהליך קצר ולא מעמיק? זה גם כן סוגיה שיהיה ראוי לבדוק אותה. דבר נוסף שאומר נחמן שי, וגם עליו צריך להתייחס, זה סיפור הייחודים. המפה של המפלגות, כפי שהיא עכשיו, זה לא מה שאנחנו נראה בערב הבחירות. לכולם ברור לחלוטין שרשימת המפלגות הנוכחית היא לא תהיה גם זו שתעמוד בקו הסיום של הבחירות האלו. יהיו ייחודים, יהיו חיבורים, יהיו הרבה מסעים ומתנים
על שיתופי פעולה כאלו ואחרים. אני כבר לא מדבר על העובדה שאנחנו נראה פנים חדשות ושריונים בלא מעט מהמפלגות. אז גם הסיפור הזה של חיבורים, קחו רשימה חלקית, גנץ אולי עם גדעון סער, ימינה אולי עם גדעון סער, הדיבור החדש על זה שבנט אולי יהיה חלק מרשימת לפיד, יש עתיד בכנסת, זה רק ההתחלה של הדבר הזה. אני מזכיר לכם שגם שיקלי רוצה לרוץ ברשימה חדשה, גם אלי אבידר רוצה לרוץ ברשימה חדשה, וזה עוד בלי שאנחנו בכלל דיברנו על התהליכים הפנימיים בתוך המפלגות, על הפריימריזים גם במרץ, גם מפלגת העבודה, גם בליכוד וגם בציונות הדתית. בקיצור, מה שנקרא, מה היה, רק התחלנו. אלייך. רק התחלנו, תודה רבה לך, זאב קם. אני מקווה שגם לך אין יותר מדי תוכניות לקיץ הקרוב, אנחנו נחזור.